אני רוצה להציג לכם משהו מאוד מאוד מעניין וחשוב. הנה, יש לי פה את הגולגולת של הפער הזה, ומה שיש לנו פה זה לסתות. לסת עליונה, לסת תחתונה. אנחנו מסתכלים על כל יתר המחלקות של החולייתנים, אנחנו רואים שגם יש לנו לסתות. למשל, בבז הזה יש לנו מקור, ומה יש בתוך המקור? אנחנו רואים פה בגולגולת של הנשר, אנחנו רואים לסתות. אנחנו מסתכלים על הקוף הזה, ואנחנו רואים שיש לו לסתות. אנחנו מסתכלים על דגי הגרם, ויש להם לסתות. אנחנו מסתכלים על הלסתות של הקריש, וכמובן שיש לנו לסתות. אבל כשאנחנו חוזרים ואנחנו מתבוננים בצמד ובמקסינה שראינו בפרק הקודם, אין להם לסתות. מאיפה הופיעו הלסתות האלה באבולוציה של החולייתנים? התשובה היא בפלקודרמים. בפלקודרמים שהם הופיעו לפני כ-400 מיליון שנה ונעלמו לפני 225 מיליון שנה, שמה הופיעו לראשונה הלסתות. מאיפה הופיעו הלסתות? דבר מאוד מעניין. כשאנחנו מסתכלים שוב על הצמד, מה אנחנו נזכרים? שיש לו שבע קשתות זימים לפחות. בפלקודרמים יש לנו שש קשתות זימים. זאת אומרת שיש צמצום של מספר קשתות הזימים ופתאום הופעה של הלסתות. נקודה מאוד מאוד חשובה באבולוציה של החולייתנים. נקודה נוספת זה שיש לנו הופעה של הסנפירים הזוגיים. סנפירים זוגיים שאנחנו מכירים אותם בדגים אחרים כמו קרישים, בדגים אחרים כמו דגי גרם, ואנחנו נראה את זה בהמשך. אנחנו יכולים לציין גם את גפיים של הולכי על ארבע, כמו הכלב הזה, או כמו העופות, או כמו הדוחאים, וכל אלה למעשה שיפרו את יכולת הלעיסה, את יכולת התזונה, ואת יכולת התנועה בחולייתנים. לכן, משם, מהפלקודרמים, כל יתר המחלקות של החולייתנים, הם למעשה בעלי לסתות ובעלי רגליים, או גפיים או סנפירים. נקודה מאוד פיקנטית היא שאנחנו יודעים שבחלק מהמינים הייתה קיימת הפריה פנימית. למה? כי בחלק מהמינים, בסחרים של חלק מהמינים, אנחנו יודעים שקיים להם איבר מין. הייתה הזדווגות. כל התכונות האלה מאפיינות את הפלקודרמים, והן נמשכות עם וריאציות שונות בכל יתר המחלקות שאנחנו נראה בהמשך.